היי גייז, מה קורה? מה העניינים? תודה שחזרתם לעוד סרטון. היום אני הולכת להתמודד עם שאלה ששואלים אותי כל כך הרבה, וזה נושא שכל כך מפחיד אותי להיכנס אליו, שאמרתי שהיום אני הולכת להוציא את עצמי מאזור הנוחות ולהתמודד איתו. אבל מה הדרך הכי טובה שלי להתמודד עם דברים קשים? זה דווקא להכניס אותי את עצמי שוב לאזור הנוחות שלי, ולעשות את זה תוך כדי איפור. קצת מנגנון הגנה עצמית. כל טוב, תדר לי. זה מה שהפסיכולוגית שלי אמרה. אני הולכת לדבר איתכם על למה אני כבר לא טבעונית. או בעצם, הסיפור שלי עם צמחונות, טבעונות וקרנבוריות. אז אני שמה פריימר בינתיים, ואנחנו פשוט ניכנס לתוך הסיפור. אז ככה, אני גדלתי במשפחה של אנשים שאוכלים בשר. יותר מזה, אבא שלי בא מרקע של ממש כאילו עבודה עם בשר. היה לנו במשפחה עוד הרבה לפני שנולדתי כזה סבא שלי וזה אטליז. אח שלי כאילו מספר ששהוא היה ילד, לקחו אותו לבית מטבחיים בתור ילד, כל מיני דברים כאלה. סבא שלי, אפרופו אהבה לחיות, אני מאוד אוהבת את ג'אנגו, אבל הוא תמיד נובח שאני באה לצלם. אנחנו נשים טיפה מהאי ג'ל הזה של ג'ייד, שהוא בצבע שחור. לא ניסיתי את זה אף פעם. Radiance Renewal Eye Gel Cream. בוא נקווה שזה לא ישאיר אותי פה שחורה. אוקיי, אז בתור ילדה היה לנו כלב וקראו לו ספוטי, ואני ממש זוכרת את הרגע שהסתכלתי על הצלחת שלי וראיתי רגל של העוף, ואני הבנתי שזה נראה כמו הרגל של הכלב שלי. אני ממש זוכרת את הרגע הזה, ופתאום עשיתי את החיבור הזה בראש שלי, שמה שאנחנו בעצם אוכלים זה חיה. ובתור מישהי שכל כך כל כך אוהבת חיות, באותו רגע זה היה לי מאוד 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 קשה, זה הגיל אותי, ודי הפסקתי בשלב הזה בחיים שלי לאכול חיות. בתור ילדה, אבל אתם מכירים את זה שלפעמים אנחנו לא בדיוק יודעים מה מגיע מחיה ומה לא, אז נגיד דברים כמו שניצלים ושניצלונים ודברים כזה, אני כאילו לא הבנתי שזה חיה, כי זה לא היה נראה. אני כאילו הפסקתי לאכול דברים שנראים כאילו הם הגיעו מחיה, אתם מבינים את זה? אני חושבת שהייתי משהו כמו בת 5 כשהדבר הזה קרה. אני הולכת לנסות את ה-Dream Radiant Liquid של מייבלין, שקניתי בניו יורק, כי עוד לא ניסיתי את זה. אז בכיתה ה' היה לנו פרויקט בבית ספר, שהפרויקט הזה היה שכל אחד צריך בעצם לעשות איזשהו הצגה. Oh my god, it's too bright, too light for me. רגע, בוא נמשיך, נקווה. קיצור, אז בפרויקט כל אחד היה צריך להציג איך מייצרים משהו. כל דבר, מה שהם בוחרים. והיו כאלה שבחרו איך מייצרים נייר, ואז כאילו מראים את כל התהליך כאילו מהעצים, ואיך מייצרים מכוניות וכל דבר כזה. ואני כמובן הלכתי אז לאבא, ואמרתי לאבא, אבא אני צריכה, באותו שלב אבא שלי לא עבד יותר, הוא לא היה כבר קצב, הוא כבר עבד בתעשייה של מתכות ודברים כאלה. ובאתי לאבא ואמרתי לו, אבא אני רוצה בבקשה שתעזור לי, איך לעשות פרויקט כזה של איך מייצרים משהו. בוא נעשה על איך מייצרים מתכות, או איך מייצרים אלומיניום או נחושת או משהו כזה. ואבא שלי, זיכרונו לברכה, חולה עליך אבא, מתגעגעת, אבל במקום זה הוא אמר לי, בואי נעשה על איך מכינים נקניק. ואז בפרויקט הזה הוא ממש לימד אותי איך מכינים נקניק. ואני אחסוך ממכם איך מכינים נקניק. וואו, זה היה באמת הרגע שממש הבנתי כמה ש... לפעמים שחושבים על זה, באמת, כמה זה כאילו הגעיל אותי באותו רגע שחשבתי על איך מכינים נקניק. האמת שהיום שאני חושבת על זה, כאילו בחיים לא הייתי עושה פרויקט כזה, זה היה ממש, תנסו לדמיין, היה לי כמו פלקט כזה, בריסטול, שבעצם הייתה פרה, וממש הראתי אותה עוברת לתוך השחיטה ויוצאת, ואז היא... איך מורידים ממנה את האור. אני לא, באמת, אני רוצה לחסוך ממכם. כאילו, זה... כן.
בקיצור, הצגתי את זה לכיתה, כשכולנו היינו בני 10. מאותו רגע, באמת הבנתי שאני לא רוצה לגעת בשום דבר שקשור לחיות, ושזה מגיל אותי, ואז הפסקתי לאכול בגדול הכל, חוץ מי הייתה לי תמיד חולשה למשהו אחד שהיה לא צמחוני וידעתי את זה, שזה מקדונלדס. בתור ילדה, כאילו תמיד נורא נורא אהבתי מקדונלדס, אבל בגדול הייתי צמחונית. לקונסילר, אני חזרתי להשתמש בזה, אומייגאד, זה כזה טוב, זה הפרפ אנד פריים של מק בגוון רדיאנט רוז, אני לא יודעת למה הזנחתי את המוצר הזה, אבל it's so good. בקיצור, הייתי צמחונית. ואז בגיל, אני רוצה להגיד גיל 19, קראתי ספר על תעשיית הבקר, בשר, עופות, חלב, ממש קראתי ספר על הדבר הזה, אני זוכרת שקניתי את זה לטיסה, וכל הטיסה קראתי את הספר, כאילו ברמה שהייתי מרותקת, באיזה 12 שעות, אני חושבת שכן, זה היה כזה 12 שעות טיסה, אני מניחה שבאתי לבקר בארץ או משהו כזה, במהלך הטיסה סיימתי את הספר, קראתי את כל הספר, וכשסיימתי לקרוא את הספר, החלטתי שאני הופכת להיות לא רק צמחונית, אלא גם טבעונית, והפכתי להיות טבעונית, וזה היה באמת בשנים ש... לא ממש היו טבעונים, כאילו, ברור שהיה, תמיד היה, אבל זה לא היה כמו היום שזה ממש כזה נהיה באופנה להיות טבעוני, או שיש מסעדות טבעוניות, או שאפשר ללכת לסופר ולקנות כל מיני תחליפים כמו טופו וסייטן וכל מיני דברים כאלה, כאילו זה לא ממש היה, במיוחד לא בישראל. ובאמת אני ממש ממש נחרדתי מדברים שקראתי שם בספר, על... הניצול של החיות, על הגידול של החיות, על התנאים שלהם, על הדרך ש... כאילו, על הכל, באמת, נורא נורא הזדעזעתי מזה. קונטור של שרלוט טילברי. למעשה הייתי טבעונית, והתחלתי להיות מאלה שגם... כאילו באיזשהו מקום הסתכלתי במין מבט מתנשא על אנשים שאוכלים בשר או שהם לא טבעונים, בקטע של איזה לא הומנים אתם, ואיך אתם עושים את זה, וכאילו, שכאילו אני בן אדם יותר טוב. אני לא רציתי להיות מהאנשים האלה שכאילו אומרת לאנשים איך לאכול, כי תמיד, זה, לא יודעת, איך לאכול, בעיניי זה אחד הדברים באמת הרגישים, נגיד נושא אכילה ותזונה, זה משהו שאנשים ממש רגישים לגבי זה, וכשמישהו אומר למישהו איך לאכול, או מסתכל לו בצלחת, בעיניי זה אחד הדברים הבאמת באמת נוראים, כאילו לכל אחד יש זכות לאכול איך שבא לו. אני כן חושבת שזה חשוב שנחנך את הילדים שלנו למה בריא ומה לא, כי אני חושבת שיש הרבה טעויות במקום הזה, שאנחנו חושבים שאנחנו אוכלים בריא, אבל למעשה אנחנו לא. אבל זה כבר משהו אחר, זה כאילו חינוך לבריאות, אבל אני ממש נגד להסתכל על הצלחת של האחר ולשפוט אותו. אז תמיד השתדלתי כשהייתי טבעונית לא להיות מאלה, אבל כן בלב, כמו שאמרתי, הייתי מסתכלת על אנשים שהם לא טבעוניים, במין קטע כזה שכאילו, אני יותר טובה ממכם, אני יותר מוסרית, אני יותר אתית, כזה. וכל הזמן היו אומרים לי דברים כמו, אבל יהיה לך חסר ב-12, או, אבל את יודעת, זה שאת לא תפסיקי לאכול בשר לא ישנה את העולם, ותמיד כאילו הייתי אומרת, אני מוכנה קודם כל להיות פחות בריאה למען חיות, ודבר שני, הייתי אומרת, אני יודעת שאני לא ישנה את העולם, אבל אני ועוד, כאילו, 1+1+1+1+1+1, בסוף, כאילו, אולי זה כן יוביל לאיזשהו שינוי. ותמיד היו לי, כאילו, את התשובות האלה, של לא לחפות על אנשים אחרים להיות כמוני, אבל כן הרגשתי שאני עושה את מה שנכון לי. וככה חייתי במשך המון המון שנים, התגייסתי לצבא, אני יכולה להגיד לכם שבתור טבעונית בצבא, זה היה נורא. אתם לא מבינים כמה פעמים אנשים היו אומרים לי, כאילו, אבל את אוכלת טונה, נכון? אני כזה לא. אבל את אוכלת גבינה, נכון? אני כזה לא. אבל את אוכלת ביצים, אז מה את אוכלת? ואני כזה, בקיצור הייתי מאוד לא בריאה בצבא, כי אפשר כמובן לחיות אורח חיים בריאים כשאתה טבעוני, אבל זה פשוט הרבה יותר קשה, ובצבא זה באמת כמעט בלתי אפשרי, במיוחד בתור חיילת בודדה, לא הייתה לי אמא שתכין לי קופסאות עם אוכל ותשלח לי לבסיס. אז פשוט מצאתי את עצמי המון אוכלת זבל מהשקם, כי בחדר אוכל לא היה לי כל כך מה לאכול, או היו ימים שלמים שהייתי מגיעה ואוכלת אורז לארוחת צהריים, כאילו רק אורז. מן הסתם הייתי לא בריאה גם,
וכמובן גם בצבא התנפחתי, עליתי במשקל. לאחרונה אני אוהבת לפני שאני ממלאה את הגבות שלי, לסרק אותם עם soap brows או עם איזשהו ג'ל, זה של מק, לתת לזה לשבת שבינתיים זה מתייבש ומתקבע בצורה הזאת, ואז אחר כך אני באה ואני ממלאה אותם. תקשיבו, הצלליות קרם האלה של מק, מה זה טובות, זה Smashbox Always On Cream Shadow, הם שלחו לי אותם במלא, נראה לי כל הצבעים, מלא צבעים, הם פשוט הפכו להיות הבסיס שלי לצלליות, they're so easy to use ממש, והם כל כך טובים, אז זה הגוון Rose. בקיצור, ככה חייתי באמת מלא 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 שנים, שאני טבעונית, ואני יכולה להגיד לכם שגם עידן בתור מישהו שמאוד אוהב קולינריה, מאוד התבאס מזה, היה מאוד מאוד קשה בשבילו כזה להיות איתי במסעדות. שוב, אני מדברת על שנים כאילו קצת לפני שהיו מלא מלא אופציות גם במסעדות וכאלה, לא כמו היום. נשתמש בבייבי ביי ביי. והמשפחה שלו גם, כאילו תמיד היה להם כזה נורא נורא קשה, שהייתי מגיעה לארוחת שישי ולא הייתי אוכלת כלום, ותמיד אמא שלי דנה הייתה מכינה לי דברים מיוחדים כאילו רק לי, ו... בקיצור, הייתי תיק עבור כולם. ומה שבעצם קרה זה שהכולסטרול שלי מאוד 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 עלה. עם השנים, ממש, כבר בגיל 21 היה לי קולסטרול גבוה, ומה שמעניין זה שהרופא אמר לי אז, אמרתי איך יכול להיות שיש לי קולסטרול גבוה, אני טבעונית, ואז הרופא אמר לי עוד אז, כנראה שדווקא בגלל זה, ואמרתי מה, אבל כאילו טבעונות זה כאילו הכי בריא, והכל כזה בריא, טבעוני, ואז הוא אמר לי אז, אבל כנראה שיוצא לך לאכול גם הרבה דברים מעובדים והמון סוכרים. והוא צדק, ולא חשבתי על זה אז, אבל זה באמת נכון. ואוכל שהוא מעובד ומתועס, ואוכל שיש בו הרבה סוכרים, משפיע על הבריאות ועל הקולסטרול. והייתי אנמית, והיה חסר לי B12, והרופאים כאילו אמרו לי להפסיק להיות צמחונית, והיו אומרים לי, תאכלי כבד אפילו פעם בשבוע, וכל שאר השבוע כאילו זה, אבל את חייבת B12, את חייבת זה, את כאילו מאוד לא בריאה. הייתי די בשלי ולא ממש הקשבתי, באיזשהו שלב הפסקתי להיות טבעונית לגמרי, ופשוט הפכתי להיות צמחונית. וכל הזמן הייתי חולה, באמת, כל הזמן הרגשתי לא טוב, אבנים בכליות. אף פעם לא חשבתי על, כאילו, על זה שזה בכלל קשור לתזונה שלי, אני אגיד לכם את האמת, כאילו, פשוט לא חשבתי על זה. אני משתמשת כמובן בפלטה שלי היום, אני אשתמש עכשיו בליט, ואני שמה את זה על כל האפה. מה שקרה זה שכשהייתי בהיריון עם ליה, פתאום היה לי קרייבינג למשהו. וזה משהו שהיה מאוד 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 מוזר, כי באתי לאימא של עידן אחרי שנים שהיא מנסה לשכנע אותי לי לאכול בשר, או רק לטום דג, או משהו כזה, ואני כאילו לא, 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 לא. באתי אליה בחודש חמישי, ואני אומרת לה, תקשיבי, בא לי אוף. והיא מסתכלת עליי, והיא אומרת, מה? אני עושה לך אוף, את אוכלת? אני כזה, אני לא יודעת מה להגיד לך, זה כאילו מצד אחד מגיל אותי, מצד שני, בא לי אוף, אני לא יודעת להסביר את זה. אני לא יודעת אם זה נכון, אבל אומרים שאם את בהיריון ואת כאילו ממש בא לך משהו, לא עכשיו אם ברמה של אם בא לך לאכול במבה, כן? אבל אם בא לך כאילו משהו ספציפי כמו פרי או ירק או פרי או ירק או משהו בריא, אז כנראה שחסר לך משהו כזה בגוף. ובאמת במהלך ההיריון, אם ליה במהלך כל ההיריונות שלי, תמיד היה לי חסר ברזל, תמיד היה חסר לי ב-12, תמיד היה חסר לי כזה הכל. אז כזה הקשבתי לגוף שלי ואמרתי לעצמי, אוקיי, כאילו אם אני מבקשת את זה, אני עושה עכשיו שילוב של שני הגוונים האלו פה. כאילו אמרתי לעצמי, אם הגוף שלי מבקש את זה, אז בואי נזרום. ואכלתי סיר שלם של עוף, ממש, הם היו באלם. אלם, כאילו טבעונית, צמחונית, פתאום יושבת על סיר של אוף, זה היה כאילו הכי לא קשור שיש. להגיד לכם שזה היה לי טעים? לא. אבל אכלתי את זה מאיזשהו, הרגשתי צורך, משהו מוזר. מאותו רגע הפסקתי להיות 100% צמחונית. התחלתי לאט לאט לטעום דברים כמו דגים, והגעתי למצב שהתחלתי לאכול סושי נגיד, אבל אף פעם לא אכלתי סטייק, או ממש משהו שנראה כמו חיה, כאילו עוד לא הגעתי לשלב הזה. אבל כן חזרתי כזה לאכול שניצל, ומדי פעם ולא הרבה. והתחלתי להרגיש כאילו יותר טוב. באמת יותר טוב. המהפך הגדול אצלי קרה עם הסוכרת הריון. וזה אני לא רוצה לחפור שוב על כל הסיפור, כי אני חושבת שרובכם, מי שעוקב אחריי כבר יודע,
אבל בעצם גיליתי באותה שנה שאני מאוד לא בריאה, ממש חסרים בהכל, והבנתי שאני פשוט כאילו אורך החיים שלי לא בריא, למרות שחשבתי שאני אוכלת בריא, כי גם הייתי הולכת לתזונאיות וקיבלתי תפריטים, אבל לא אכלתי מספיק בריא או מספיק מתאים לגוף שלי. משהו בגוף שלי לא אהב את האורך החיים. כשבעצם לאט לאט גיליתי את העולם הקיטוגני או את עולם התזונה הקדמונית, פלאו, כל הדברים האלה, וניסיתי את זה, פשוט ישר הרגשתי את ההבדל בגוף. ממש. תוך שבועיים הרגשתי בן אדם משוחרר מחולי. אני לא יודעת להסביר את זה, אבל פתאום הכל הסתדר, פתאום הכל הרגיש טוב, פתאום היה לי אנרגיה, פתאום הייתי אוכלת אוכל ולא מרגישה כאילו מגיל נפוחה עם כאבי בטן אחרי, וזה פשוט הרגיש לי נכון לי. עכשיו אני יודעת מה אתם חושבים לעצמכם, איך בן אדם שמבחינה אידיאולוגית לא אוכלת חיות מגיעה למצב שהיא כאילו זורקת כביכול את כל האידיאולוגיה שלה לפח ואוכלת חיות? וזאת שאלה שהתמודדתי איתה עם עצמי המון, המון, אני חייבת להגיד לכם. ואחרי שפשוט למדתי וחקרתי יותר ויותר את הנושא, הבנתי שכמה שבאמת החלבונים מהחי הם כל כך חשובים לבריאות שלנו, שאני היום אומרת לעצמי, דווקא אם את מאמינה בטבע, ודווקא אם את מאמינה בזה שאלוהים ברא את העולם בצורה מסוימת, אז יש סיבה שגוף האדם מקל חלבונים מהחי בצורה הרבה יותר טובה. ויש סיבה שהגוף שלנו באמת צריך את הדברים האלה. אבל מה שכן אני לא מסכימה איתו לחלוטין, זה עניין האכזריות בתעשייה של הדברים האלה. ולכן מה שאני יכולה לעשות, וזה מה שההחלטה שאני קיבלתי עם עצמי, ושוב, זה נורא נורא מפחיד לשתף את הדבר הזה, כי אני יודעת שיש אנשים שהם לא יסכימו איתי בכלל, והם צמחונים וטבעונים, ואני יודעת, כי אני מבינה, כי אני הייתי שם, כי גם אני הייתי מאותם סיבות, ולכן אין לי בעיה שאנשים יגידו לי שאני לא מוסרית או אכזרית או משהו כזה, כי שוב, אני הייתי שם, אני גם חשבתי את הדברים האלה. אז אני לא אפגע אם אנשים יגידו לי. אבל אני מבינה שמה שהבעיה האמיתית זה בדרך שבה אנחנו מתייחסים לחיות. איך אנחנו מגדלים אותם, מה אנחנו מאכילים אותם, איך אנחנו מרזיקים אותם בתוך כלובים, הפוכים באמת מסכנים שנזרקים עוד בחיים לתוך, איך אומרים, מתחנות, מתחנות, משהו כזה, כאילו מכשיר ש... וואו, אני באמת רוצה לחסוך מכם את הדברים הנוראים שעושים להם. בזה אני לא מסכימה. בזה אני מתנגדת, וואו, בתור אוהבת חיות, זה אכזריות, זה אין מילה אחרת, זה פשוט להיות אכזרי. אבל אני כן מאמינה שהרבה יותר בריא לאכול חלבונים מהחי. ולכן המינימום שאני יכולה לעשות, שוב, אם אנחנו נחזור לשאלה הזאת בהתחלה, שאת לא תשני את העולם וכל הדברים האלה, אז אני יכולה לדעת שלפחות אני עושה את שלי, בזה שאני תומכת במגדלים ומשווקים שעושים את כל מה שביכולת שלהם כדי לצמצם את האכזריות של החיות. אז אם זה ביצי חופש, בשר שהוא grass fed, הבקר ברמת הגולן שבעצם מסתובב חופשי, כמובן שאין פה עניין של שלמות. אני, ברור לי שלא כל דבר יהיה מושלם, וכשאני אלך למסעדה ואני אוכל בשר, אני אוכל בשר בחוץ, אני לא יודעת מי גדל את זה, אני לא יודעת מאיפה זה הגיע. אני כאילו אומרת לעצמי, את לא יכולה להיות מושלמת, שום דבר בעולם הוא לא מושלם, כל מה שאת יכולה לעשות זה לעשות את מיטב יכולתך כדי למנוע את האכזריות לחיים, לבעלי חיים. אז בתור מישהי שמאוד מאוד מאוד חשוב לה הטיפול בחיות וכבוד לחיות ודאגה לחיות, היה לי מאוד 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 חשוב, לפחות אצלי, שהמוצרים שלי לא יעשו שום פגיעה או שום שימוש או שום ניצול בבעלי חיים. ובגלל זה, מהיום שבעצם חשבתי או החלטתי בכלל לפתוח את המותג שלי, ידעתי שכל מוצר לא יהיה עם ניסוי על בעלי חיים, ויותר מזה גם לא יהיו לו מוצרים מהחי.
או מרכיבים מהחי בתוך המוצרים. האמירה הגדולה באמת הייתה עם היציאה של המברשות שלי, כשבעצם התחלתי את המותג, התחלתי עם מברשות איפור, כשעוד היה מאוד באופנה, מברשות משיער טבעי. כבר הייתה התפתחות טכנולוגית בעולם שאפשרה לנו לייצר מברשות סינתטיות עם אותם יכולות כמו מברשות טבעיות, וגם במחיר הרבה יותר אטרקטיבי משאר, משאר טבעי. גם שיער טבעי הוא, זה דבר מאוד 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 יקר, ולכן באמת הדבר הראשון שעשיתי זה ליין המברשות שהוא 100% סינתטי, בלי שום פגיעה בבעלי חיים. זה אגב גם נורא מצחיק אותי שאנשים שואלים אותי אם אנחנו מנסים את המברשות, אם המברשות נוסו על בעלי חיים. זה נורא מצחיק אותי, כי שום מותג לא מנסה מברשות על בעלי חיים. כאילו מה נראה לכם הם עושים? הם מלטפים להם את הפנים עם המברשת, אבל זה לא. אני הולכת לעבור עכשיו לאודם, שזה מביא אותי באמת לנקודה הבאה. אני שמה את הגוון פרידה מהמותג, מ-AWB כמובן, וזה גוון אדום, והאמת שגם מרילין וכל המותג שלי, בגלל שאין בו שום רכיב מהחי, כולל גם לא שעבד דבורים, אז בעצם זה אודם אדום שהוא לא מכיל קרמיין. קרמיין, דיברתי על זה בעבר בערוץ, אבל אני אספר לכם שוב, זה רכיב שלוקחים אותו מסוג של חיפושית, סוג של ג'וק, זה די מגיל, תחפשו טיפה באינטרנט על הדבר הזה. כמעט כל אודם אדום היום מכיל את זה. זה בעצם פיגמנט אדום, אדום חזק נועז, שבעצם, כמו שאמרתי, כמעט כל אודם אדום היום מכיל את הדבר הזה. לי היה מאוד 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 קשה לייצר אודם אדום או להגיע לאדום, לגוון אדום שאני רוצה, בלי פגיעה בבעלי חיים, בלי שימוש משום דבר מהחי. זה אחד הסיבות, אגב, שלקח לי כל כך הרבה זמן להוציא את הגוונים האלה לשוק. אגב, משהו שהרבה אנשים לא חושבים עליו, שגם הקרמיין הזה זה מן הסתם גם רכיב שהוא לא כשר, כי זה מגיע מחיה לא כשרה, והמון נשים היום שהן דתיות, שהן שומרות על כשרות, הן לא מודעות לזה בכלל שהן שמות משהו לא כשר על השפתיים. אז איזה כיף, אודם אדום חזק, בלי שום רכיב מהחי. אחרי ששמתי את האודם החזק הזה, עכשיו אני הולכת לעבור לסומק, אני הולכת לקחת את הפלטה medium dark, ואני חושבת שאני הולכת להשתמש בשילוב של שני הגוונים היום לסומק, הם מאוד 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 פיגמנטיים, אז חשוב שתיקחו ממש מעט מכל אחד. חיוך. משהו בשילוב של שני הגוונים ביחד, זה פשוט הסומק המושלם לאודם אדום. כי הוא כאילו לא ורוד מדי ולא כתום מדי. It's like just right. קצת מגוון תל אביב לגלו. אתם יודעים כמה אני חייבת גלו. אז אני מקווה שעניתי לכם כמו שצריך בסרטון הזה. שוב, זה נושא שבאמת באמת מפחיד לדבר עליו, במיוחד ברשת. כי אני תמיד מפחדת שאנשים יגידו שאני, איך אומרים, היפוקריט, שאני צבועה אולי או משהו כזה, כי כאילו אני הייתי פעם טבעונית והיום אני אוכלת בשר ושאני מעודדת אכילה של בשר. אחד הטענות גם שיש לגבי צריכה של בשר זה תמיד חוזר לעניין של גם לשמור על כדור הארץ. אני רוצה שתדעו שאחרי שראיתי מלא סרטים בנושא וקראתי מלא ספרים בנושא, יש עכשיו טרנד כזה בנטפליקס למלא כמו The Game Changer ו-The Magic Pill, יש מלא דוקוס ומלא סרטים שמציגים את הצד הזה ואת הצד הזה, וזה שראיתם סרט אחד לא אומר שזה אמת. צריך לחקור את הדבר הזה יותר לעומק, ולפעמים גם אין אמת אחת. לפעמים זה כאילו שילוב, צריך לקחת את כל המידע ולשים את הכל ביחד, ולא הכל בחיים זה שחור או לבן. אני למדתי קצת יותר, או חקרתי בעצמי קצת יותר את הנושא הזה, וזה נכון שיש תעשיות של בקר שמאוד מזהמות, אבל אם אוכלים grass fed meat, grass fed זה אומר נגיד בקר שהסתובב לו בחופשיות ואכל מזון, כאילו אכל דשא, לאו דווקא מזון מעובד, תערובת של דגנים שמאכילים אותם, אז דווקא זה הרבה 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 יותר טוב לאיכות הסביבה, ואנחנו צריכים בעצם את הפרות האלה שיסו את הצרכים שלהם על האדמה, כדי שנוכל, שכאילו האדמה שלנו תהיה יותר טובה לגידול של
ירקות לצורך העניין. וכל מי שחושב שתעשיית הגידול של חיטה או של סוי או של טירס לא מזהם, זה פשוט לא נכון. אלה תעשיות שגם מאוד מזהמות, מזהממות, משהו פה לא נשמע נכון, אבל הבנתם מה אני מנסה להגיד. במיוחד בגלל שכל הריסוס ודשן והדברים האלה חודרים לתוך האדמה, לתוך הקרקע, מגיעים גם למים ומגיעים גם לאוקיינוס ולימות, נראה לי ימות אומרים, אבל לא משנה, מגיעים כאילו למים שלנו, ואז המים שלנו מזוהמים, וזה גם משפיע על הבריאות שלנו. זאת אומרת, יש כאן כל כך הרבה תעשיות, היום כל התעשיות איכשהו פוגעות באיכות הסביבה, ולבוא ולהגיד שתעשיית הבשר זה כאילו מה שפוגע באיכות הסביבה, זה פשוט לא נכון. יש המון המון תעשיות, כמו שאמרתי, גם שהן לא קשורות לבשר בכלל. ושוב, מבחינת בריאותית, כן, זה מאוד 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 חשוב לקבל את החלבונים האלה מהחי. אז זה הדעה שלי היום, הדעה שלי היום זה שאני עושה את מה שגורם לי להיות בריאה וגורם לי להרגיש טוב, אבל עם מודעות ובחירה כל הזמן לגבי מאיפה אני צורכת את החלבון שלי מהחי, מה האיכות שלו, איך החיה בעצם גדלה, מה התנאים שהיו לחיה. אז אני חיה במודעות, אני חושבת שזה באמת המקסימום שאני יכולה לעשות, אם אני לוקחת בחשבון שאני היום מאמינה שכן, בני אדם צריכים לצרוך חלבונים מהחי, מסיבה בריאותית. אני מאוד מקווה שהסרטון הזה יעבור בשלום, אני אומרת לכם, אני מתה מפחד, אבל אני מנסה להיכנס לזה שאני מדברת על דברים שהם קצת שנויים במחלוקת, ולא כולם יסכימו, וזה בסדר, רק בבקשה, be kind in the comments. כמובן שגם לי אין את כל המידע, או כל היכולת להגיד לכם איך לחיות, להיות טבעונים, להיות צמחונים, להיות קרנבורים, אני לא סמכות בנושא, אני רק יכולה להגיד לכם איך אני חיה ומה הדעה שלי, ועל זה אני מבקשת בבקשה לא לשפוט אותי, כי ככה אני בוחרת לחיות את החיים שלי, ואני מאחלת לכולם שכל אחד ימצא את התזונה ואת אורך החיים שלו שיגרום לו להרגיש טוב עם עצמו. זה מה שאני מאחלת לכולם, וכמו שאני אוכלת לאו דווקא יהיה טוב לך, וכמו שאת אוכלת לאו דווקא יהיה טוב לי. מאוד חשוב שניקח את זה בחשבון, שכולנו בני אדם שונים אחד מהשני. אז מקווה שנהנתם מהסרטון, מקווה שאהבתם בסוף את הלוק שיצא, אני אוהבת. אז ניפגש בסרטון הבא. Love you guys, bye.